Are you ready? Ready, ready, ready. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, party people in the house. שאוהבת אותי כמוך, בשבילי את כל העולם תהפוך. את כמו השמש מחממת לי את הלב, זה הטעם הטוב. איך בחיים אני הבנתי כמה כואב לא להיות איתך עוד, כי רק איתך אני מרשה לעצמי להיות איך שבא לי.